עוד ישראל, עמוד למדו, סיף ב', כן? מה? מיקרופון. מיקרופון. לנתיבות ישראל למד וב. הנושא, הכותרת בנושא של הפסקה, התורה והארץ. כן, המאמר הזה הוא על הגאולה, על התורה והגאולה, התורה והארץ. התורה והדתיות הישראלית. התורה זה האור האלוקי העליון הפולש ממרומים רומים. והדתיות זה ההתנהגות היומיומית של האדם לאור התורה. אמנם זו מילה מאוחרת, ושתייה כדת, בתורה מוזכר אש דת למו, אבל הוא שהתורה היא לא רק דת, אבל היא גם דת. היא תורה, ומתוך התורה דת. אם כן, שכיוון שגלו ישראל מארצם, ממקומם, אין לך ביטול תורה גדול מזה. כלומר, התורה היא מאוד קשורה לארץ. העם קשור לארץ, התורה קשורה לארץ. משל של ספר הכוזרי, על העץ שנטוע בפרדס, על העץ שנטוע במדבר. במדבר סוחב את עצמו, אבל זה לא כמו פריחתו בפרדס. ושאם אמנם עיקרן ורובן של מצוותיה הוא בארץ, במקדש ובמלאכה ובשלימות יישובה, רוב המצוות כמותית בארץ. מצוות לוט בארץ, חקלאות, מלך, צבא, בית מקדש, זה, איך הוא אומר, רובן. ועיקרן, כי בית המקדש זה לא פחת, זה עיקר. וגם מלכות ישראל זה לא פחת, זה עיקר. רובם ועיקרן, גם על המצוות שאינן תלויות בארץ נאמר, אף על פי שאני מגלה אתכם מן הארץ וחוץ לארץ, היו מסוימים במצוות, הנחו תפילין וזוזות כדי שיהיו לכם חדשים שתחזרו. ספרי עקב, רש"י. רש"י על קריאת שמע. ואם שמעו תשמעו, ואם לא תשמעו, אז גלות וזה וזה. והיו לתותפות מנחם, אז מנחם ועשינו אותו. כלומר, תפילין, מזוזה, מוזכרים בפרשה ראשונה של קריאת שמע, ובפרשה שנייה. בשביל מה צריך פעמיים? פעם ראשונה זה במצב
הנורמלי והרגיל בארץ ישראל, ופעם השנייה זה אחר שתגלו. גם אחרי הגלות, גם בגלות, צריך לקיים מצוות. שזה חידוש, כי הרבה יהודים חשבו, התורה זה בארץ ישראל, אנחנו בגלות, אין לזה טעם וריח, המצוות. לא נכון, אומר ירמיהו הנביא, אתם בגלות מצרים, להמשיך לקיים מצוות. למה בעצם? כדי שלא יהיו לכם חדשים שתחזרו. אם לא נקיים מצוות 2000 שנה, לא, כבר לא נדע מה זה מצוות. כלומר, קיום מצוות בגלות ומתוך אמונה שנחזור לארץ. לכן אנחנו סוחבים, אנחנו סוחבים את העץ במדבר, כי יודעים שבסופו של דבר יחזור לפרדס. כי אם היה צריך להישאר כל הזמן במדבר, זה לא פרנסה, תתפרנס משהו אחר. רב אחד באמריקה, רב ציוני, בינתיים הוא עלה לארץ, זה הרבה שנים, אמר לי, תראה, לא אכפת לי לדבר בבית הכנסת שלי, גדול, מפואר, כל שבת על ארץ ישראל, על מצווה לעלות לארץ. אבל תראה, לצערין רובם לא יעלו. יש לי בעיות תכופות עומדות על הפרק. שבת, כשרות, חינוך, נישואי תערובת. מה אתה חושב? אמרתי לו, תראה, בלי האמונה לחזור לארץ, למה לאכול כשר? למה לשמור שבת? מה? למה לא להתחתן עם גויה? למה? מה? זה לא שייך לנוף התרבותי. הוא אמריקאי עכשיו, מה אתה רוצה ממנו? לא מדבר על יהודי צדיק ירא שמיים, אני מדבר על הציבור הרחב. זה העמוד הראשון שבאוסף אורות. שבלי אמונת ארץ ישראל, כל המצוות נופלות. ודאי צריך לחזק בגלות תורה ומצוות, אבל זה מתוך ארץ ישראל. איגרות הרב שמשון רפאל הירש לרב ולגוטמכר, מה שכבודו כל הזמן מדבר על ארץ ישראל ושזה מצווה גדולה, זה בעיניי עבירה לא קטנה. כי כבודו מסיח את הדעת מן העיקר, שהוא שמירת מצוות פה, ומחליף אותם בזה חזון ערפילי, נחזור לארץ. כמובן, בדבר הזה, הרב שמשון רפאל הירש לא צדק. הוא היה רב גדול, ולא היה ציוני. כן. הוא באמת חשב ככה, או שהוא צריך להגיד ככה, לפי התקופה? לא, הוא חשב ככה. זה לא שהוא לא האמין בגאולה, אבל עכשיו זה לא עומד על הפרק. רב מזה. זה לא ילך, זה לא מציאותי. אף הגרא, עמוד התורה בדורותינו, הגרא הוא לא חכם בין החכמים, הוא יחיד בדור ובדורות. אמר מישהו ותלמידו רבי חייב בלוז'ין, הגרא הוא כמו הרמב"ן,
להזדעזע, אמר לא, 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 כמו הרלב"ג. ראה הקדוש ברוך הוא צדיקים מועטים, שתלם בכל דור ודור. כאילו אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא תראה. ראשונים יש המון, יחסר אחד או שתיים, לא יקרה כלום, ולנו אין. אתה לא יכול לקחת ולתת פה. כן, יכול. שתלן. מה זה שתל? לוקח מאחרם אמר, שותל. לכן, הוא נקרא הגאון. יש הגאונים, תלמידי המוראים, וזהו. אף אחד לא נקרא גאון. אף אחד. לא ראשונים, לא אחרונים, אגרא, גאון. עכשיו יש פיחות. כל אחד, הגאון. זה בעיה. אבל החידה אומר, שהתוארים עולים, והחוכמה יורדת. אבל חייבים לכבד כל אחד, לפי מה שנהוג בזמן ובמקום. הרי אתה לא רואה שכתוב גרשי, התוספות חולק על גרשי, אבל הוא כמו שיטת הגרמב"ם, המובאת בגרבי, בית יוסף. אתה לא רואה את זה, לא איזו להשתמש במילה גאון. רש"י, הגר"א, הדביקו לו, אבל אחר כך הוא יוצא דופן. פעם ביקר בישיבה הרב אשר וייס, נתן שיעור. כי הרב שנור הוא תלמידו, הביא אותו. מילא הוא ענה והוא בא לכל מקום. אמרתי, אני לא מברך אשר נתן מחוכמתו לרעיו. אני מברך את זה רק על הגאון מווילנה. הוא אומר, צודק, גם אני אומר כך. אז זה הבדיחה באמריקה. רב אחד ברמזור, הוא לא שם לב שהתחלף. הוא אומר לשוטר, גאון! הרב הוא גאון. בדיחה ב'. שני רבנים לא שמו לב ברמזור. גאון! אחד אומר לשני, הוא קרא לך גאון. לך, אני הגאון הצדיק. אז יש אינפלציה בתוארים. אבל מה נעשה? כל אחד, הרב הגאון, הרב הגאון. אברך בישיבות מסוימות, הוא מתחתן? הרב. הוא מקבל תואר רב. אני מוכן לקבל שאשתו רבנית. זה יכול להיות. אז אם הוא מתחתן עם רבנית, אז הוא טוב, הגר"א נמסרה בשמו הגרסה, הפרישו תחומות ומעשרות תחת עניך ותפילין ומזוזות. כי זה אותו דבר, תום תפילין ומזוזות, תחומות ומעשרות. אז אם כן, נופלת הקושה. לפי הגרסה הזאת, תרומות ומעשרות זה מצוות להיות בארץ, אבל גם בגלות. לא על גידולי חוץ לארץ, על גידולי ארץ ישראל, יצוא. אז לפי זה, אז זה לא נאמר תרומות, על תפילין ומזוזות. לפי הגרסה הזאת, תפילין ומזוזות, זה אותו דבר יצרית גלות. אז נופלת ההוכחה. הוא אומר, לא, אותו גאון, תחת אין יראו תפילין וזו, לפי חיובן האישי של מצוותיו. תרומות ומעשרות זה מצוות התלויות בארץ. תפילין ומזוזות, זה אישי. אני לא יכול לומר, היום אין לי זמן, תעשה לי טובה.
תניח תפילין במקומי. תשים מזוזה בבית שלך במקומי. אבל הפרשת תרומות ומעשרות זה לא חובה אישית. אין לי זמן, תפריש תרומות ומעשרות באוכל שלי. תפילי, מזוזה, אני יכול לומר לו, תשים מזוזה, אני ממנה אותך שליח. אבל זה חובת הדר. אני דר בבית של פלוני, הוא מזכיר את הבית. הוא לא חייב, אני חייב. זה אישי. יש לי בית להשכרה, אני לא חייב לשים מזוזות. אין לי כסף. שהסוחר ישים חובת הדר, או להפך. אני מתארח בבית של מישהו שאין מזוזות, אני בבעיה. זה חובה אישית. חובת הדר. תרומות ומעשרות זה לא חובה אישית. ובכל זאת, קובע הוא, הגאון מווילנה, מפה אין ראיה, הגאון מווילנה, אבל הוא קובע את העובדה של דילול החיוניות הישראלית בגלות, שנינו בו כמו רכב של עצמות, המקווה לתחייה והתערות רוח ממרום. למטה, ליקוטים בסוף ספרה דצניותא. ספרה דצניותא זה חלק קטן מספר הזוהר שמיוחס ליעקב אבינו. הזוהר רבי שמעון בר יוחאי. ספרה דצניותא, יעקב אבינו. יש פירוש הגרא על ספרה דצניותא. ובסוף יש ליקוטים, והוא אומר, חזון עצמות יבשות. בגלות, אנחנו עצמות יבשות. אחר כך זה מדרדר עוד יותר. עצמות מפוזרות. זאת אומרת, יכול להיות שלד, עצמות, אבל יחד, מפוזרות. אחר כך, עצמות רקובות, עוד יותר גרוע. רקב עצמות. הוא אומר, העצמות הם תלמידי החכמים. גלות, חורבן, צבא, יש תלמידי החכמים. אחר כך, תלמידי החכמים מפוזרים. לא יחד, סנהדרין, בית מדרש, מפוזרים. אחר כך, רקובים. לא שתלמידי החכמים הם רקובים במובן האישי, חס וחלילה. אלא במובן הכלל ישראלי, זה לא בראש שלהם. הרבה תלמידי חכמים היו בזמן הגר"א, בזמן הרב סיודה, וגם היום, שענייני עם ישראל, ארץ ישראל, צבא הגנה לישראל, מדינת ישראל, זה לא בראש שלהם הדברים האלה. אמנם התגייסו כמה אלפי חרדים, לא יודע, מאות חרדים. בסדר, אבל זה יוצא דופן. נכון, מתפללים, נותנים מזון, ברוך השם, אבל זה עוד לא. אז זה רקב, המקבל זכייה והתערות ממרום. ארץ ישראל, שיבת ציון, בניין הארץ. התורה והדתיות הזאת אין בה, ואפשר להיות בה, התפשרות עם הגלות. כלומר, השקפות עולם לא חייבים. שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה, לא חייבים. בינתיים אפשר להיות בגלות. ככה המשכילים, ככה הרפורמים,
ככה הרבה יהודים בגלות, וגם יהודים ירא שמיים בגלות. עכשיו אפשר להישאר בגלות, גם אנשים צדיקים אפשר בגלות. באמריקה היה אתמול מצעד ברחוב, מאות חרדים עם כזה כובע שטריימל ברייל הזה, עם שלטים Free Palestine, לנטור הכרת Free Palestine, מאות. לא, לא, לא צריך ארץ ישראל כרגע, אפשר להיות באמריקה, שיהיה פלסטיין לפלסטינאים בינתיים. משונה. מישהו שלח לי יוטיוב. רואים, עם בגדים שחורים, שתיים. אסור להקים מדינה, כי צריך לשבת בגלות. אז זה חטא גדול להקים מדינה. כי אתה מורד בציווי אלוקי, בהנהגה אלוקית. ריבונו של עולם החליט שתהיה בגלות. אז תהיה בגלות. מה אתה מחליט לבד ללכת? אני מפסיק לדבר, עוד מעט תשתכנעו. התורה והדתיות הזו זה משורת התפשרות עם הגלות. התפשרות זו לא הייתה מעולם, ואינה קיימת במציאות, לפי מידה שאחיזה בתורה ודתיותה הייתה קיימת ושלמה. לא היה. כל הדורות התפללנו, ותחסד עינינו, הסמג חותם משה מגלות ירושלים אשר בצרפת. משה יוסף איש עברי, הוא לא איש מצרי. חז"ל אומרים יוסף אמר שהוא איש עברי, אז נזכה להיקבר בארץ. משה רבינו אמר איש מצרי, איש מצרי הצילנו. כנראה הם שאלו אותו, לא זכה להיקבר בארץ. קושיה, בספר אחד שכחתי את שם הספר במחבר. מה אתה רוצה? יוסף באמת נולד פה ומשה רבינו נולד שם? הוא אומר זה לא מעניין אותנו. משהו נולד שם, זה תקלה היסטורית. הוא מפה. כל יהודי ששואלים אותו מאיפה אתה, הוא צריך לומר אני מארץ ישראל. גם אם הוא כבר מאות שנים ברוסיה, לא יודע איפה. הוא מפה. אין התפשרות עם הגלות. יש אונס. אי אפשר לעלות. אי אפשר, נו, מה נעשה? למה ראשי לא עלה? אי אפשר. לא זוכר את הסיפור שרשי רצה לעלות ולא יכול וחזר, אז המלך אמר לו, אומרים שזה רוח הקודש, כשתחזור באיזה שער תיכנס. אמר זה לא חוכמה, אני אגיד, המלך יחסום, צריך לחשום על פתק שמור, פתק שמור. חזר רשי ולא זוכר מה היה, היה פרצה בחומה, פתק, מלך פורץ לו, לא יכלו, הרמב״ם עלה לארץ, בארץ רצחו את היהודים. הוא אומר, והלכתי לירושלים תחת הסכנה.
אונס. אבל ברגע שיכולים, חוזרים, לא מתפשרים. לא הייתה מעולם ואינה קיימת במציאות, לפי מידת שאחיזה בתורה ודתיות הייתה קיימת ושלמה. אם אדם הוא באמת באמת ירא שמיים, הוא לא מתפשר עם הגדלות. טוב, אז באמת, רפורמים, קונסרבטיבים, חילונים, לא. איך זה אנשים ירא שמיים וצדיקים? בלבול. אבל הבלבול הזה היה גם בזמן חזרה מגלות בבל, שהרבה תלמידי החמי לא חזרו, והבלבול הזה גם היה עם חטא המרגלים. חוץ מיהושע וכלב, כולם לא רצו, כולל הסנהדרין, רצו לזכור את בלבול. תלמידי הגר"א, ספר כל התור, היהודים שמתנגדים לארץ, זה חטא המרגלים. כן. אז כל התורה שכל התלמידי החכמים האלה למדו, למדו אותה לא נכון? התורה היא בסדר, ובנקודה הזאת לא. ספר דברים, בהתחלה, בדבר הזה אינכם מאמינים, רש"י, שאנחנו נכנסים לארץ על המרגלים. בכל הם מאמינים, בדבר הזה אינכם מאמינים. תמיד החמים, הכל הכל, אבל בדבר הזה, לא. לא אומרים שמומר לדבר אחד מומר לכל. מה? לא אומרים שמומר לדבר אחד מומר לכל התורה כולה? הוא לא מומר, זה הוא מבולבל. בגמרא, סוטה, ממחד, צדיקים, שלא האמינו בזמן עזרה. אפילו המילה אדם הראשון נקרא אדם כי הוא נברא מאדמה, וגם אנחנו אדם מאדמה. איפה זה כתוב? אדם מאדמה בחולצה שלו. אתם לומדים דברים עמוקים, קודם תלמדו את החולצה שלו. על החפץ לסדר בחוץ לארץ עיבור שנים וקביעת חודשים, כאילו ייתכן להתפשר עם הגלות, להיות משם סדר קבוע של יהדות, הוכח שזו יקרה באלוקי ישראל. זה בגמרא בסוף. תלמיד חכם גדול, היה בחוץ לארץ, ומשם קבע חודשים בעיבור שנים. זה לא. זה כל סדר הלוח. מתי פסח, מתי סוכות. אמרו בבקשה, תעביר חודשים. אפשר לקבל גמרא ברכות. בבקשה. זה קטן. זה קטן. תגיד ישירות. מה אין פה? ברכות סמ"ר ג' עמוד ב'. מרגים אל עמוד א', פה כתוב עמוד ב', הכל קשה.
שירד חנינה בן אחי רב יהושע לגולה, היה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ על הארץ. שיגרו אחריו שני תלמידי חכמים, רב יוסי בן כיפר ובן בנו של זכריה בן קבוטל. כיוון שראה אותם אמר להם, למה באתם? אמרו לי, ללמוד תורה בנו. הכריז עליהם, האנשים הללו גדולי הדור הם, אבותיהם שימשו בבית המקדש, כאותה ששנינו זכריה בן קבוטל אמר הרבה פעמים, קריתי לפניו בספר דניאל לפני הכהן הגדול. התחיל, הוא מתאמה ומוסרים, הוא אוסר ומתירים, כל מה שהוא אמר מול ההפך. הכריז עליהם האנשים הללו, של שו הם, של תוהו הם. אמרו לו, כבר בנית ואתה יכול לסתור, כבר קדחת ויכול לפרוץ. פרסמת ברבים שאנחנו אנשים של צורה גדולי הדור, אתה לא יכול פתאום לומר שאנחנו סתם לא שווים, אתה מבלבל את כולם. אמר להם, מפני מה אני מתאמה ואתם מתארים, אני עוצר ואתם מתירים? אמרו לו, מפני שאתה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ. אמר להם, אלו עקיבא בן יוסף היה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ. אמרו לו, הנח רבי עקיבא, שלא הניח גם אותו בארץ ישראל. אין, אונס, אין מי שיעשה. זה חוכמה עצומה. אמר להם, אף אני לא הנחתי כמותי בארץ ישראל. אמרו לו, גדיים שהנחת נעשו תיישים בלי קרביים. כלומר, כשאתה ירדת מחוץ לארץ, הם היו שיעור א', עכשיו הם כבר ראשי ישיבות. והם שיגרונו אצלך, וכך אמרו לנו, לכו ואמרו לו בשמנו, אם שומע מוטב ואם לאו, יהיה בנידוי. ואמרו לאחינו שבגולה, אם שומעים מוטב ואם לאו, יעלו להר. אז בבבל איזה הר, אחיה יבנה מזבח, חנניה ינגן בכינור, ויחברו כולם ויאמרו, אין להם חלק באלוהי ישראל. תגידו ישירות שאתם לא מאמינים בשם, לא מאמינים בתורה. גאו כולם בבחייה, מיד גאו כל העם בבחייה, אמרו, חס ושלום, יש לנו חלק באלוהי ישראל. וכל כך למה? משום שנאמר, למה זה כל כך אמור? כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים. אפשר רק פה. אז אתה רואה, כן, על החפץ לסדר בחוץ לארץ, דיבור שאני מגיע צורשים, כאילו ייתכן להתפשר עם הגלות ולהיות משם סדר כמו של יהדות, הוא חש שזוהי כפירה באלוהי ישראל, כי רק בארץ ישראל ייתכן סדר, תורה ויהדות קבוע והחלטי. שם זה זמני, לפעמים יש זמני, לפעמים בסדרות הוא פליט, זה לא יודע בבית מלון, אבל זה זמני. ורק לפי האחיזה במקור בית חיינו והניקה ממנו, יתארן המשך סדר תורה ויהדות בחוץ לארץ. חוץ לארץ מתוך יניקה מארץ ישראל. אמונה שנחזור לארץ ישראל, אמונה שזה מקורנו. פה אנחנו זמניים. וכמו כל קדושתם של בתי כנסיות ודמיון בחוץ לארץ, שהוא על תנאי ואין הקבוע. בתי כנסת שבחוץ לארץ הם על תנאי. זמנית. לכן קדושתם יותר נמוכה. מותר לאכול, לא יודע מה. היה בפראג בית כנסת גדול, יפה, נפלא. על תנאי, היה כתב, על תנאי שול. בית כנסת, על תנאי. אחר כך קראו לזה על תנוי. על תנוי הכוונה, על ישן, נוי חדש. על תנוי שול.
הרצל על שם זה קרא לספר שלו אלטסנוילנד, ארץ ישנה חדשה. זה מתאים, זה בדיוק אותו עיקרון, ישנה חדשה. ויסדו פה עיר שהשם שלו תל אביב. אביב, אביב האומה, תל אביב. תל אביב, תל אביב, כן. זה עיר בבלית? מה? עיר בבלית. תל אביב? תל אביב. לא יודע, מוזכר בנביא, תל אביב. זה אביב, אביב האומה, תל אביב. תל אביב. זה לא ירושלים, כמובן. ירושלים זה כמובן לא העיר העתיקה. והעיר העתיקה זה כמובן לא הישיבה, אבל מדרגות. בכוח הפלא והגדול שלחי עולם הנטועים בתוכנו. אנחנו עם נצרי, ארץ ישראל נצרית, היא נקרא נצרית. ממקור קדושת התורה האלוקית ומבית חייה שבסגולת חבל נחלתנו. גם בפיזורנו ובפירודנו, גם במחשקי קברות גלויותינו. קברות, כן, יחזקאל, קברות. משל לארמון מבצר שנפל. ראו שהמבצר עומד ליפול, הורידו את הדגל, חתכו לחתיכות, כל אחד לקח חתיכה קטנה, תפר לו בגופיה בפנים. כלומר, אנחנו לא מתייאשים. יום אחד כבשו את המבצר מחדש, הורידו את החתיכות, תפרו ביחד, הרימו את הדגל. אז זהו. המבשר, ארץ ישראל, נחרב, תפרנו על ליבנו. אין התפשרות עם הגלות. בשואה, ביקשנו שאמריקאים יפגיסו פסי הרכבות לאושוויץ. פצצה אחת. הם היו מפגיזים לא רחוק. כי השם בית חרושת לתח משה. בבקשה, טיסה אחת בשבילנו. פעם מישהו הראה לי סרט תיעודי. טיסה אחת עבורנו. הם לא רצו. למה? לא מסתדר להם בתוכנית. בא הרבי, ראש הרפורמים באמריקה, שהיה מקורב לרוסוולט. אמר, בבקשה, להפגיז. לא. יצא החוצה, מה, מה, מה? איך אתה מגיב? I am American. Before everything, I am an American. מה, זה לא מטורף? הוא American והוא נותן, לא, זה לא מכריח אותו להפגיז פסי הרכבות. זה צריך להפוך את השולחן, זה צריך לעשות. He's an American. לפני הכל, before everything. היה פעם ראש ממשלה בצרפת יהודי. הוא אמר לגברת גולדה מאיר, אל תתבלבלי, קודם אני צרפתי, אחר כך אני סוציאליסט, אחר כך אני יהודי. היא אמרה, אין בעיה, אנחנו קוראים מימין לשמאל. כי גם בהתהלכנו בגאות הצלמוות, יש גא צלמוות ויש גא חיים. איזה גא? חובה גיא, חוזר. הצלמוות, השם אלוהי עולם, צור משגבנו, מגן אישנו, אור לנו, וברית תורתם מתוך יסוד, ארץ חיינו, תנחנו ותרחנו עוד סלע. כלומר, התורה זה הולך עם הארץ. אי אפשר התורה בלי הארץ. יש אפילו יהודים פה,
מתגעגעים לגלות. זה היה כל כך יפה במרוקו, זה היה כל כך יפה בפרנקפורט. מה זה? מתגעגע לגלות. יש שמדברים ביידיש. אתם לא נורמליים? יידיש זה אגה, גרמנית. בסדר, יפה מאוד. שבמקום לדבר גרמנית, אנחנו מדברים באגה גרמנית יהודית. עם מילים בעברית פה או שם. אבל פה אתה מדבר ביידיש. מה זה צריך להיות? ווס. ווסידוס. מה זה צריך להיות? ורואים בזה אידאל, דבר ביידיש. מתגעגעים לגלות, מה השעה מאוחר. טוב, השכינו, הגענו עד פה. למד זין.